אנחנו כאן בית המדרש לזכר יצחק וטליה אימא השם יקום דמם. היום אנחנו נמצאים ביום י"ז בכסלו, יום מיוחד, לפני 75 שנים, במוצאי שבת קודש, ליל י"ז בכסלו, היה הצבעה באו"ם על הקמת מדינת ישראל, והיה רוב להקמת המדינה. היה נס, הרבה הרבה ניסים, ניסים ידועים ואולי גם ניסים שלא ידועים, אבל מה ש, גם מה שידוע כבר מספיק זה בשביל לדעת כמה ניסים גדולים זה היה. שמעתי רעיון שבשבת האחרונה בדיוק קראנו אתמול על עשיו ויפול לצווארו וישקהו, אז יש מחלוקת, יש דעה אחת שהוא בא לנשוך אותו. אבל רבי שמעון בר יוחאי אומר, הלכה היא שעשיו שונא ליעקב, אלא נחמרו רחמיו באותו שעה. יש רגע אחד של נישוק בין עשיו ליעקב, ובאמת הרגע הזה של הנישוק היה באותו זמן. יש בעולם, משום מה, בשונה מיום העצמאות שנשאר התאריך העברי שלו, אז בעולם במדינת ישראל מתייחסים לתאריך הזה בתור 29 בנובמבר, לא מתייחסים לתאריך העברי שבו, לצערנו, ויכול להיות שיש בזה משהו קצת עומק. שמעתי, ואני אגיד משהו מהרב פסח הלפרין, שהוא תמיד, הוא טוען טענה שבבית שני לא מצאנו שחוגגים את יום חנוכת בית שני בג' אדר. אנחנו לא מתייחסים לזה. למה לא מתייחסים לזה? טוען טענה מעניינת. בבית שני זה היה בנוי זה עם רישיון של הפרסים. אז נכון, לאותו שעה באמת היה שמחה גדולה שהפרסים נתנו לנו רישיון. אבל לדורות מה אנחנו שמחים? אנחנו רוצים שעם ישראל יעשה דברים מעצמו. אנחנו רוצים שעם ישראל יעבוד עם הרישיונות שלהם. ולכן, למעשה את חנוכת בית שני אנחנו חוגגים בחנוכה, שזה כשעם ישראל בא מצידו, לא עם רישיונות של הפרסים ולא של היוונים, באו מצד עצמם וחנכו את המזבח, הדליקו את המנורה, זה היה הסדר של חנוכה. אותו דבר, באמת, באותו שנה בי"ז בכסלו היה שמחה גדולה, וכולם שמחו, ויש החלטת מועצת הרבנות הראשית לקבוע איזה יום שמחה לדורות. אבל בפועל, באותו יום שזה קרה, למעשה, שזה היה ב-A ב-ER, אז באותו יום זה נשאר לנו, זה היום שבו אנחנו שמחים, כי זה בו שעם ישראל בא מצידו. לכן באמת הוא אפילו הסביר למה הרי סוף סוף המנדט הבריטי הסתיים בוויאר. אבל לא, אנחנו חוגגים את היום שבו עם ישראל מצידו התקומם והקים את זה וזה ב-A ב-ER, וזה מעניין שזה באמת נשאר בתאריך העברי, ולכן פה נשאר לי במזכרת שזה משהו שייך לגויים, לכן זה נשאר 29 בנובמבר. סן מאיר רמו היה בבא ויאר גם. אז תמיד אני חשבתי שיש מקום לטענה הזאת, וטענה מעניינת. אבל השבת האחרונה למדתי עם בני ישעיהו. ראיתי שישעיהו הנביא, ומי שקורא את זה מפרק מ' והלאה, נבואות הנחמה, כל הזמן הוא אומר לעם ישראל, תתבוננו ותתבוננו ותתבוננו ותסתכלו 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 שהקדוש ברוך הוא עושה. יש נושא במיוחד בגאולת ישראל, נושא להתבונן על כל שלב ושלב ועל כל נקודה ונקודה. ולכן אפילו שאולי מצד, יש איזו טענה שלא להתבונן, לא צריך להסתכל לתת תודה רבה לאומות, אבל עדיין אני חושב שפה, שיש ניסים גדולים במיוחד שמי ש... קצת קורא את הסיפורים וקצת את הניסים מבין שאומות העולם לא כל כך עזרו פה ולא כל כך היו בעד, ואחרי יום יומיים כבר התחילו להתחרט עוד אומה ועוד אומה. בסך הכל אם היו עושים אותה הצבעה שבוע אחר כך, אני לא יודע אם היו מגיעים למספר דומה, העסק היה נהיה אחרת. אבל הקדוש ברוך הוא סייע בידינו והקדוש ברוך הוא עזר, ולכן אנחנו בכל זאת את השלב הזה בגאולה, יום י"ז בכסלו, אנחנו נזכור לטובה ונודה לקדוש ברוך הוא, קדוש ברוך הוא, כמו שהוא עשה לנו ניסים ונפלאות בעת הזאת, כן יעשה איתנו עוד ניסים ונפלאות, אמן כן יהי רצון.